פרץ, בוקר טוב. טוב, יוליה, מה שלומך? מה שלומך אתה? בבוקר? כל הכבוד על ההתמדה, פרץ, ועל נחישות. להשאיר את הגב, לא לשכוח, ולהסתכל קדימה, פרץ. יופי, ולנשום. מי שלא משקיע, שוקע. מי שלא משקיע, שוקע, בדיוק. יש לנו זריחה מהממת. שמיים בהירים, עוד מעט יצא לנו השמש. בוקר טוב לכולם. איזה כיף, איזה בוקר יפה. חורפי, קר ויפה. 8 מעלות בחוץ, חברים. יום מקסים לכולם.